תודה. תודה רבה. אז הערב רציתי לגעת בנקודה משמעותית שהיא בעצם נוגעת בנקודה ששואלים אותי הרבה עליה. בעצם מאיפה אני מחזיק את החיים, איך, מאיזה כיוון תופסים את הסיטואציה הזאת שנקראת החיים. וגם זה קשור לשאלה האם הכל או כלום. זאת אומרת, האם אני צריך ללכת את הכיוון של עכשיו להיכנס ל... לדוף אחרי כל החסרונות שלי ולהיכנס למין איזו אמביציה שאני לא הולך להיות, לא הולך לישון עד שהכל מתמלא, או שאני מגיע ל, הולך להגיע לאיזו הערה עם החיים שלי שגם ישימו אותי בתוך איזה ביוב, אני אהיה באיזו הערה. זה נקרא הכל או כלום, פלא גדול, כן. ואני מודה כל אחד מתפתה בטח לצד אחד מסוים. לא אגיד לכם למה אני מתפתה. טוב, אני אגיד לכם יותר מאוחר. אז כשאני זוכה להחזיק נכון בחיים, זה מתנה כל כך גדולה. זאת מתנה עצומה, כי אם אני מחזיק נכון בחיים, אז יש לי החזקה שהיא לא בהיסטריה, היא לא בלחץ, אני מחזיק לא בלחץ. אני אוחז, אבל אוחז אחיזה שיודעת גם מתי להרפות ואיך להחזיק נכון. אני אוחז בצורה רפויה. אני מחזיק את החיים שלי, זאת מתנה נורא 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 גדולה, שאתה מחזיק את חייך ולא נקבר תחת חייך. כן, יש בחינה מסוימת שאנחנו נקברים תחת החיים, שהחיים כל פעם, אתה אומר, יו, אני לא מאמין עכשיו עוד עניין, ועוד עניין, ועוד עניין, כל הזמן. זה יכול להתבטא בשפע, זה יכול להתבטא במרוצה, בכל מיני דברים. אבל זה בעצם עניין שאני מזהה שאני לא מצליח להחזיק אותם. או שאני מחזיק אותם, כל כך חזק, שיש שם איזו היסטריה כזאת. אז יש בקשה גדולה להחזיק את החיים מהזווית הנכונה, מהמקום הנכון, וזה ממש למידה ש... שאני צריך לצאת למסע, אני לא צריך גם, אני יוצא למסע, אני חושב שכולנו יוצאים למסע של, שהחיים מראים לנו, הקדוש ברוך הוא מראה לנו, מגלה לנו כל הזמן דברים נפלאים, ומתוקף החיים אני פשוט מגלה כל פעם עוד הפתעה, ולאט לאט המסע הזה העמוק שנקרא מסע של זהות אישית, לגלות מי אני, כמאמר השיר ומי אתה. אז אני פתאום מגלה איך, מאיזה צד אני רוצה להחזיק את החיים. זה עניין מאוד מאוד עמוק, כי הוא קשור להיפרד מאיך שצריך להחזיק את החיים, ומהמון תפיסות חיים. תפיסת חיים זה תרתי משמע. זה תפיסת חיים, מאיפה אתה תופס את החיים. כן, ואיך אתה תופס את החיים. ולכן מבחינה מסוימת התפיסת חיים שלי היא בדיוק התפיסת חיים שלי. זה עניין כזה. ועד שאני לא אשחרר את התפיסת חיים שלי, אני לא אוכל לדעת איך אני תופס את החיים ומאיזה מקום לתפוס אותו. כן. זה מרומז במסע של משה רבנו, שהקדוש ברוך הוא אומר לו, מה זה בידך? אומר לו מטה, אומר לו
שחרר את המטה, והוא רואה פתאום שזה נחש. ואז הוא אומר לו לאחוז אותו בדיוק מהכיוון ההפוך, אחוז בזנבו. זה שינוי התפיסה שלי. אני צריך לראות מאיזה מקום אני צריך לתפוס את המציאות של חיי, ואיך אני ניגש אליה נכון. יש לנו תפילה מאוד מאוד עמוקה, יהי רצון שלא ניגע לריק ולא נלד לבעלה. כן, איך אני אוהב את התפילה הזאת, שזה בעצם שני כתבים, קוטב אחד הוא נקרא ריק וקוטב שני הוא נקרא בעלה. זאת אומרת, קצה אחד הוא נקרא כלום וקצה שני נקרא הכל, או הכל או כלום. שני הקצוות האלה הם בעצם קצוות שיש לכל אחד נטייה מסוימת להגיע לאחת מהם, או נטייה להיות באיזה טוטליות שמנסה לתפוס את הכל כל הזמן, לתחזק את כל המערכת, לתפוס אותה, למלא אותה, או לשחרר אותה לחלוטין. כשאני במציאות של ריק, אז אני בדרך כלל פוגש את זה כי אני נפלט מהעולם, נפלט מהיקום, אני מוצא את עצמי באיזה משבר או ייאוש, או אין לי כבר כוח מבחינה מסוימת, ואני פשוט יוצא, אני יוצא מהמשחק הזה, יוצא מהמערכת הזאת. עכשיו יש מקום גם לריק וגם לבעלה, יש לשניהם מקום, וגם אני לא בבעלה מזה שאני בבעלה, ואני גם לא בריק מזה שאני בריק, הכל בסדר. זה גם, יש תקופות שאנחנו חייבים להיות קצת באיזה ריק. ויש תקופות שאין ברירה, צריך להיות קצת בבעלה. יש עניין כזה. אנחנו, האדם, מה שיפה בנו כבני אדם, זה שאנחנו יצורים לא מאוזנים בעליל. פלא גדול. פלא גדול. ממש. זה חלק מהמתנה שלנו, שאנחנו לא מאוזנים. לא מאוזנים, לא סימטריים. ויש לנו הרבה עניינים, ברוך השם. כן, ברוך השם. אז זה גם לא, זה לא להיבהל מזה, אבל במסע הגדול יש לי עניין לקחת איתי למסע גם את זה וגם את זה. גם את הכוח הזה שנקרא הכל, וגם את הכוח הזה שנקרא כלום, כי אני חייב להשתמש בהם. אז הריק יכול לפגוש אותי באחד משתי הצורות. בצורה אחת זה שאני פשוט משחרר את העניין שנקרא העולם הזה, ואני באמת מגיע לאיזה סוג של הערה מסוימת, או יכול להיות שכלפי חוץ זה יראה קצת חושך ההערה הזאת, אבל היא הערה מסוימת. ויכול להיות שאני, וזה גם יכול להתבטא בזה שאני אוחז במשהו אחד ואני אומר אני על זה והכל יסתדר עכשיו. כן, אני שמה, אני על זה. פלא גדול. וזה מין אמונה כזאת שאומרת, אם אני בעצם אעסוק בזה, הכל יסתדר. אם אני מאמין בקדוש ברוך הוא, אני לא צריך ללכת לרופא שיניים. פלא גדול. ואני גם לא צריך לשלם חשבון חשמל, כי הכל יסתדר. הכל יסתדר. ולפעמים גם יש איזה כל מיני טריקים שמשהו מסתדר באופן זמני על איזה חבל רעוע, ואני אומר, פשש, בוא נה, איזה השגחה, חבל על הזמן. בדיוק בא אליי, באו להקל לי את כל הדברים מהבית, והיה להם טלפון והם הלכו. איזה השגחה קרתה לי, איזה כיף לי. ואני קולט את עצמי אחוז באיזה עניין מסוים, ואני אומר, כל עוד אני שמה, הכל יהיה בסדר. זה יכול להיות באמונה
בבורא, זה יכול להיות באמונה גם בזוגיות, או בהורות, או באיזה עניין מסוים, שאני נכנס לאיזה זון מסוים, ואני נעלם בתוכו, ושמה הוא הניתוק שלי מהעולם הזה באיזשהו מקום. הזון הזה, כן. פלא גדול. זון, אני לא יודע מה התרגום שלה. זה אלן פין ונוקבה. אזור. לא יודע מה, אזור. אבל זה לא מצטייר באותה צורה. אזור כזה. כן. והנקודה היא שכשאני מצליח לזהות שנכנסתי לאיזה עניין מסוים, איזה מימד מסוים שאני לגמרי שמה, אבל אני מנותק לחלוטין מכל שאר הדברים, אז מה שמתגלה זה שהמערכת שלנו היא מבקשת תנועה הוליסטית. באמת פתאום נשפח עליי איזה אור של טוב, פתאום גיליתי, וואו, גיליתי את אלוהים, זה מתנה מדהימה, זה מתנה מדהימה, והיא ממלאה את הפונקציה שגיליתי את אלוהים. זה ממלא פונקציה מאוד מאוד גדולה, אבל היא לא פותרת לי את הכל. אותו דבר לגבי זוגיות, אותו דבר לגבי הורות, אותו דבר לגבי האני האישי. כל הדברים האלה זה ממלא לי נקודות, נקודות, נקודות. יכול להיות שאני יכול לקחת דבר אחד שהוא מרכזי ולהמשיך אותו לשאר הדברים. וגם על זה רציתי לגעת בזה הערב. אבל אם אני אשאר במה שמצאתי, ואני לא אתן לנפש את, את שאר הצרכים שלה, אני כאילו מתעלל בה. לא אתן לחיים שלי, את שאר החיים שלי, אני כאילו מתעלל בהם. זה נקרא ריק. ריק זה בעצם אומר, לא צריך כלום. לא צריך. כי מה נעשה? צריך. צריך המון דברים. כשאתה נכנס למה צריך, וואו, וואו. אתה פתאום מגלה שאתה צריך המון דברים. אבל אז אני נכנס למציאות של בעלה, ובעלה זה גם לא כיף. זה מין פאניקה מתמדת למלא כל חיסרון שיש. ואני מנסה להיות על זה, על כל הדברים. להיות גם מתפקד וגם הורד וגם בזוגיות וגם ברווקות וגם בלאכול בריא וגם בלנשום בריא וגם בלדאוג על הגוף וגם בלגור במרחב שהוא טוב לי וגם להיות בזה ובזה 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 ובזה. אז אתה אומר, זה כבר לא כיף לי כל העיסוק הזה במילוי חסרונות. זה מין בעלה כזאת שהיצירה שלי לא מגיעה מתוך נעימות אורגנית טבעית, אלא מתוך בעלה מתמדת. אפילו אם אני אנסה למלא את הדברים שלי בצורה מחשבתית של לזמן לעצמי טוב, גם אם זה מגיע מתוך מקום של בעלה, זה נורא מלחיץ. אני מזמן לעצמי טוב. פתאום אני מגלה שכל הזימון שלי הוא מגיע מתוך חרדה לא נורמלית על החיים. אז האם בכלל יש עניין למלא את כל החסרונות שלנו? במסכת אבות כתוב, הוא היה אומר, לא עליך המלאכה לגמור, ולא אתה בן חורין להיבטל ממנה. זאת אומרת שאני לא יכול לדעת להיות אחראי על תוצאת המילוי, אבל חלק מהחירות שלי, חלק מהחירות שלי היא לדעת שיש מקום לחסרונות שלי לקבל את המענה שלהם, את הצורך שלהם. זה דבר מאוד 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 גדול. יש לי עניין לפגוש את זה, אבל לא להיכנס מזה לפאניקה שעכשיו אני צריך למלא את הכל. כי החיים שלי הם דינמיים. יש לי עניין לגלות את מה אני רוצה לרפא בעכשיו, בכאן ועכשיו, מה החיסרון כרגע היום. היום שיש לי לפגוש אותו, הכוונה ממש היום, אפילו לא בחודשים הקרובים, אלא גם ברמת היום.
ויש דברים שיש בידי למלא ויש דברים שלא. אבל באיזשהו שלב במבנה של החיים שלי קרה משהו ונהיה לי איזו משוואה שאומרת שכל חלק שלא מילאתי משאיר אותי עצוב. המילוי זה דבר אחד והשמחה שלי זה דבר אחר, ויש לי איזו בקשת עומק להפריד בין שני הדברים האלה, פלא גדול. כיוון שכל עוד השמחת חיים שלי היא תלויה במילוי החסרונות, אז אני בתסכול מתמיד, כי אני תמיד עם חיסרון. אבל אם יש לי את האפשרות הזאת להחזיק בהפכים האלה, לחזק את השמחת חיים שלי לאט לאט, להעלות את התדר שמחזיק לי את החיים, ובמקביל אני לא מזלזל בחלק שבי שפשוט מבקש לגדול, להירפא, להשלים, אני לא נבהל ממנו, ואני גם לא גורם לו בעצם להבהיל אותי ולפעול מתוך הבעלה הזאת. אני לא הולך ללדת מבעלה, להיות תוצר של דברים, תוצר של הבעלות שלי, שהם הולכים להוליד אותי. במבנה של העולם, אז בארצות המערב הדגש אולי הוא הולך על כיוון של מילוי חיסרון, ובארצות המזרח הדגש הוא על השלמה. זה בעצם שני הקצוות האלה, קצה אחד אומר לתקן והקצה השני אומר להשלים. קצה אחד בעצם אומר לתקן את החיסרון, למלא אותו, והקצה השני אומר להשלים עם מה שחסר ולקבל את זה באהבה גדולה. ובבחינה מסוימת יש לנו בקשה לקבל גם את מתנת המערב וגם את מתנת המזרח, גם את המתנה שאומרת אני הולך, אני בדרך למלא את מה שהולך לפגוש אותי, ומצד שני אני לא יודע מתי אני אצליח את זה, יכול להיות שבגלגול הזה, יכול להיות בגלגולים אחרים, יכול להיות שזה בכלל לא יקרה, אין לי מושג. אני הולך להתחיל. והריקוד הזה, הריקוד הזה בין המקום שנקרא לא ניגע לריק ולן, לבין המקום שנקרא לא נלד לבהלה, בין המקום הזה שהוא בעצם משלים טוטלית אם המציאות תהיה איך שתהיה, לבין המקום שמבקש עכשיו למלא את הכל, הריקוד הזה הוא בעצם קשור למצוא את הבסיס של החיים שלי, מאיפה אני אוחז במציאות ומאיפה אני בעצם תופס אותה, ואיך לאט לאט מהקצב שלי במבנה של האישיות שלי אני פוגש נכון את הדברים. הבסיס הזה של האישיות זה הבסיס של הזהות שלי כבן אדם. זה בסיס הקיום שלי לעבודה פנימית. אני צריך לפגוש אותו, זה חלק ממה שאני מגלה, חלק מהמתנה שאני מגלה במסע של החיים האלה, זה מה הבסיס שלי שדרכו אני פוגש את המציאות. למשל בעבודה פנימית, איך אני עושה עבודה פנימית? אוקיי, עבודה פנימית זה מין מילה כזאת, שתי מילים, עבודה פנימית. אבל איך אני בעצם ניגש לדבר הזה שנקרא עבודה פנימית? האם אני הולך לעשות עבודה פנימית? האם הבסיס שלי לעבודה פנימית הוא רגשות אשמה? האם זה בעצם הבסיס שאיתו ממנו אני יוצא ואליו אני חוזר כל הזמן? האם אני פותח את העיניים הבוקר ואומר אני לא בסדר? סליחה שנולדתי, אלוהי ואלוהי אבותיי, בטח ישנתי גרוע, היה לי חלומות גרועים, וגם אתמול היום גרוע, ומחר בטח יהיה גם כן משהו לא בסדר. אז כבר אני אומר סליחה. מה הבסיס של הקיום שלי שאיתו אני קם? מאיפה אני מחזיק את החיים שלי? האם אני מחזיק אותם מתוך מקום שהוא
שהוא אני, או מתוך מקום שהוא לא אני, כי אני יכול למצוא את עצמי במשך שנים מחזיק את החיים שלי, מתוך מקום שהוא פשוט לא מתאים לאישיות שלי. חלק מהמסע שלי זה לפגוש את הבסיס הזה, את הקצב שלי. את הקצב הנכון לפגוש את החיים. לכל אחד מאיתנו יש קצב, וחלק מהעניין שלי זה לגלות באיזה קצב אני הולך לפגוש את הדברים. כן. זה מאוד מאוד עמוק לגלות את הקצב שלך ולעצור לפני פעולה ולהגיד, רגע, אני פועל לא מהקצב שלי. אז אני יודע שזה ניסיון לתפוס את החיים בצורה לא נכונה. ראיתי שאנשים אחרים תופסים את החיים בקצב כזה, עושים ספונג'ה בקצב כזה מהיר. אותי זה מלחיץ, זה עושה אותי עצבני, אני לא עושה ככה ספונג'ה. אני תופס מקל של ספונג'ה, ואני אתחיל לעבור איתו מהלך. מהלך נפלא. כן. כי זה הקצב של החיים שלי, אז זה הבסיס של האישיות המדהימה שהבורא נתן לי. זה מתנה גדולה. יש לנו המון המון דברים שאנחנו רואים איך אנשים אחרים תופסים את המציאות. איך בן אדם תופס את המושג שנקרא טוב וישר ויפה וכל מיני דברים כאלה. איך בן אדם דואג למראה שלו. איך בן אדם דואג לאישיות שלו. זה הכל מאיפה אני תופס את החיים. ויש לי עניין לראות איך אני תופס את חיי. אם אני אסתכל במרחב של החיים, אני אראה שיש דברים שעשיתי אותם כי תפסתי אותם מהמקום הנכון, ובאמת הרבה פחות התעייפתי כשתפסתי אותם מהמקום הנכון, בקצב הנכון, במושגים נכונים, מתוך אנרגיה נכונה. למשל, אני גיליתי שאני בן אדם שהקדוש ברוך הוא נתן לי חוש הומור, הוא נתן לי את הדבר הזה, מתנה כזאת, דווקא לא כשאני מנסה, כשזה קורה טבעית, זה מאוד. ככה זה המשקפיים שלי לראות את החיים, אני לא יכול לראות אותם בצורה אחרת. ניסיתי לראות את הקדוש ברוך הוא רציני, תאמינו לי, לא הצלחתי. לא הצלחתי. הרגע שהשער שלי להגיע לבורא, ליהדות, למצוות, לחיים, לתפקוד היומי, הוא שער מצחיק, לא יעזור לי. אני לא אצליח לראות את זה בצורה יותר מדי רצינית, כי זה לא הדרך שלי לתפוס את החיים. הבסיס הזה, הבסיס שדרכו אני יוצא לחיים, הוא בית. ולאט לאט יש לי עניין ללמוד את הבית הזה, כי מהבית הזה יצאו כל הדברים הטובים. זה הבית שלי. הבית הזה זה פשוט האישיות שלנו, היא בית. זה מדהים. פלא גדול. ושמרו בני ישראל את השבת לדורותם. אז בזוהר, תיקוני זוהר, הוא מביא משהו נפלא. הוא אומר לדורותם, זה מלשון דירה. פלא גדול. לאט לאט אני לומד להפוך את המערכת הפנימית שלי לדירה נאה, ואני פשוט לומד לשמור שם את השבת, שמשהו יש שם במנוחה פנימית, כיוון שברגע שזה הבית שלי, אז משהו במנוחה, יש משהו אחוז תזזית, ופה יש לי עניין לאט לאט ללמוד איך אני משלים דברים, כן, שזה בעצם הכוח שאמרנו שהדגש שלו נמצא בארצות המערב, ואיך אני משלים עם דברים שזה הכוח שנמצא בארצות המזרח. אני יכול להשלים דברים ולהשלים עם דברים כשאני מחובר מהזווית הנכונה, מהבית שלי. הבית הזה זה בסיס שאני לאט לאט חייב ללמוד אותו, ממש ללמוד אותו, להבזר אותו, לראות מה שייך לי. אני כל פעם אוסף עוד תכונה ואני אומר, זה שלי, אני מביא את זה לבית. אני שם את זה, זה כמו פעולה של כינון, ולאט לאט הבית הזה נבנה מכל מיני תכונות
שחלק מהם אני מגלה אותם כשאני נכנס פנימה לתוכי בהתבוננות, וחלק אני מגלה אותם כשאני יוצא חוצה ואני פותח את העיניים ואני רואה איזה אנשים יפים יש בעולם, ואני מקבל מהם השראה, מכל אחד את הנקודה שהיא שייכת לי, ואני אומר, זה שייך לי, זה קשור לבית שלי. אני לוקח ממנו את התכונה הזאת, זה לא מפריע לו בכלל, כי תכונה היא כמו נר, אתה יכול לתת אותה לאין סוף אנשים, והיא שלי באמת, הוא העניק לי אותה. זו מתנה גדולה גם לקבל את התכונה ממישהו, וגם להעניק למישהו השראה, כי האבן הזאת שבבית, תמיד תהיה לה הכרת הטוב למי שהיא קיבלה ממנו את ההשראה. פלא גדול. אני מנסה לראות לאט לאט איך להיות אבא, איך להיות בן זוג, איך להיות בן אדם שהולך בפלנטה הזאת, איך להיות רווק, איך להיות עם געגוע. נגיד געגוע זה משהו שאני יכול, הוא יכול להרוס את כל המערכת הפנימית, את כל המערכת, לשרוף אותו, אם אני לא אוחז בגעגוע נכון. כי געגוע קשור למקום של איך אני משלים אותו, או איך אני משלים איתו. אבל עד שאני לא אפגוש את הגעגוע שלי, הוא ישרוף אותי. יהיה בו המון המון אשמה, המון כעס, המון הקפדה. וזה לא בהכרח יביא לי דברים טובים. מה הבית שאליו אני חוזר וממנו אני יוצא? יכול להיות שהבית שלי בטעות הפך להיות בית שאומר, אני לא מרוצה. זה הבית שלי. כן, אני לא מרוצה. חברים שלי כבר מכירים את הפרצוף הזה. בני ביתי מכירים את הפרצוף הזה, יודעים, עוד מעט נראה את הבן המשפחה הלא מרוצה. כן, כן. ואז אני אומר, רגע, אני לא רוצה שזה הבית שלי, זה בית לא נעים. אני מחפש בסיס קיום שדרכו אני אוכל לאחוז את חיי, הוא הבית שלי. באופן כללי הבסיס הזה יושב על עשייה ועל מנוחה, על השלמה, על השלמת הדבר או השלמה עם הדבר. יש גמרא שכתוב, אמר אבונה, היה מהלך בדרך או במדבר ואינו יודע מתי שבת, מונה שישה ימים ומשמר יום אחד. זה דעה אחת שאומרת שבן אדם הולך במדבר והוא לא יודע מתי שבת, אז תתחיל עכשיו לשמור שישה ימים, היום השביעי זה שבת שלך. זה יכול להיות יום רביעי, חמישי, אין לך מושג איזה יום זה יוצא, אבל אתה לא יודע מתי שבת, אז תתחיל עכשיו לשמור את השישה ימים, ואז תשמור את השבת. הדעה השנייה אומרת, קודם כל שבת, אחרי זה נדבר. כן, פלא גדול. קודם כל שבת, תדליק נרות, שבת, זהו, נכנס, זהו, שבת. פלא גדול. שומר את השבת, ואחרי זה סופר שישה ימים, פלא גדול. המחלוקת ביניהם זה לפי... זה שאומר קודם כל לשמור שישה ימים, הוא בעצם אומר מהרגע שאתה הולך בדרך ואתה מתחיל עכשיו לספור לפי החיים שלך, אז אתה מכוון לפי בריאת העולם, העולם נברא בשישה ימים ואחרי זה שבת. והשני, רבי חייא בר אב, הוא אומר קודם כל לשמור שבת ואחרי זה שישה ימים, כמו האדם הראשון, שהאדם הראשון הוא נולד ביום שישי והיום הראשון שהיה לו היה שבת, ואחרי זה שישה ימים. פלא גדול, פלא גדול. אחד אומר, קודם כל תעשה עד שתגיע למנוחה שלך. והשני אומר, קודם כל תנוח עד שתגיע לעשייה שלך. פלא גדול. פלא גדול. That's the story of our life, כמו שאומר, שתבח שמו. תעשה עד שתמצא את המנוחה שלך, תנוח עד שתמצא את העשייה שלך. ואז בן אדם אומר, תקשיב, אני כרגע בשבת כבר איזה 4-5 שנים. עד שיפתח לי משהו משורש נשמתי. ויש אחד שהוא כבר הספיק בינתיים בתקופה הזאת, מסכן,
לעבור איזה 20 עבודות, ללמוד 30 קורסים שונים, וכשהוא יגיע לעניין שלו, יהיה לו איזה... כזה. גם בזוגיות יש שיטות לצאת עם כל העולם ממש. ויש אנשים שיותר נכון להם להיות ב... עכשיו אני צריך לעצור עם הדבר הזה, להיכנס פנימה ולפתח את העיניים שלי, את הלב שלי, את האוזניים שלי. אני לא יכול להגיד לכם מה נכון, כי אף אחד מהם לא נכון. אחד זה כבריאתו של עולם. ככה העולם נוהג קודם כל לעשות, בסוף הוא מגיע לשבת. והשיטה השנייה, שקודם כל נחה ואחרי זה עושה, זה כבריאתו של אדם. כמו שאדם נברא. קודם כל אני מגלה את הזהות שלי האישית, ואחרי זה אני יודע איך לצאת לעולם חדש. אלה גדול. כל אחד יש לו את הנטייה שלו. יש אנשים שהנטייה שלהם היא ללכת לבעלה, ויש שהנטייה ללכת לריק. אני מודה שאני, הנטייה שלי היא להגיע לריק הזה, ופעם בכמה זמן להתעורר לאיזה בעלה. כן. אבל כשאני מצליח לגעת במשהו מהזווית הנכונה, אז אני כבר לא נוגע לריק, ואני כבר לא מוליד לבעלה. משהו אחר נפתח שם, תדר חדש, תדר אחר לגמרי, שהוא לא צריך את המניפולציות האלה, אלא אני, כשאני צריך לשבת, אני יושב, וכשאני צריך לזוז, אני אזוז. זה הכל חלק מהמסע חיים שלנו. ובכל מקרה, בתוך המסע הזה, יש לי עניין שאני תמיד אעבור בחוסר הדיוק כדי לגלות את עצמי. זה כלל שאני מאוד מאוד אוהב להביא אותו מהגמרא. מכלל לאו אתה שומע הן. אני מגלה, עשיתי את זה, זה לא מתאים לי. עשיתי את זה, זה לא מתאים לי. ותמיד הלא מגיע הרבה לפני הכן. הלב הוא צריך לעבור את המשברים של הלא, לא, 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 עד שפתאום אתה מסתכל בצורה כללית על החיים שלך, פתאום אתה רואה איזה כן נפלא יש לך. אתה אומר, וואו, אני אומר כל כך הרבה דברים לא, כי אני יודע שיש לי בפנים איזה כן, לא בגלל שאני איזה אדובון לא, לא. כן, מי שזכה להכיר. לי יש תקופות ארוכות שאני מזדהה מאוד עם הדמות של אדובון לא, לא. למעשה המילה המרכזית שאני יוצא להגיד אותה היא לא. כל מיני סיטואציות והזמנות לדברים יוצא לי הרבה מאוד להגיד לא. וככל שהכן מתחדד, אני מאמין שהלא גדל. מהרבה בחינות. המסע שלי הוא מפגיש אותי מהחוסר דיוק לאט לאט. אל הדיוק העמוק, אל מה ששייך לי בשורש, בשורש נשמתי ממש. וככל שיש לי את הבית הזה שממנו אני בוחר, אז זה מאפשר לי את הבחירה איך לבחור נכון. מובא בזוהר שכשהקדוש ברוך הוא לפני שהוא ברא את העולם, אז באו אליו, הוא היה משתעשע עם האותיות. הוא היה משתעשע עם האותיות, כנראה אומר אותם, משתעשע בהם, ובאו אליו כל האותיות, כל אות הגיע בתורה לבקש שהוא יברא בת העולם. פלא גדול. פלא גדול. והמדרש בזוהר הוא מביא שזה היה דווקא מהאות האחרונה, מהאות תף, ולאט לאט לאות שין, ולאות לריש, ולאות קוף, עד שהוא בסוף הגיע. אני לא רוצה לעשות לכם ספוילר, אבל... מי נבחרה בסוף? האות בית, כמובן, כי בית זה בית. כן, כי בית זה בעצם מרכז שדרכו אני יכול לפגוש את הכל, פלא גדול. הדבר
הדבר הזה רומז שאני פוגש את החיים מהקצה שלהם. אני פוגש אותם מהקצה שלהם מכל מיני סיבות. גם הסיבות שאני נולדתי בבית, כל אחד מאיתנו נולד בבית שהוא מתאים לו בצורה מאוד מסוימת. הדברים יושבים פיקס מבחינה מאוד מאוד מסוימת, אבל בהתחלה אני בהחלט מרגיש שהם לא יושבים לי כל כך. אני צריך לעבור תהליך מאוד ארוך כדי לראות איך העבר שלי הוא משרת לי את מי שאני, אבל מבחינה מסוימת בהרבה סיטואציות אני מגלה שאתי צריך לעבור כברת דרך עד שיוולד הנקודה הזאת שנקראת אני. והיא לא תמיד פשוטה, היא לא תמיד מגיעה כל כך פשוט. אני בן אדם לפעמים מאוד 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 רוחני, מגיע ממציאות מאוד פרקטית. או בן אדם נורא פרקטי, מגיע ממציאות נורא רוחנית. או כאלה וכאלה רבות, בכל מיני סיטואציות שבעצם אני רואה את הפערים בין איך שאני חשבתי שמתאים לי לבין לאט לאט אני מגלה, זה לא מתאים לי, זה לא מתאים לי, זה לא מתאים לי, לא מתאים לי הגישה הזאת שאני גדלתי עליה, ולא מתאים לי הגישה הזאת שגדלתי עליה. ולאט לאט אני פוגש את האותיות, והפלא זה שכשאני מגיע לבית שלי, אני מגלה שכל דבר שאני פגשתי הוא מתאים לי מבחינה מסוימת. פלא גדול. כי בהתחלה אני אומר, וואי, אני לא זה, ואני לא זה, ואני לא זה, ואני לא זה, ואז אני אומר, אני לגמרי זה וזה וזה, יש בי את כל החלקים האלה. רק במינון שהוא באמת טוב לי ונכון לי. אז אני אגע בקצרה באותיות. האותיות האלה שהגיעו לפני הקדוש ברוך הוא כדי שהוא יוכל, וכל אחד ביקשה שהוא יברא איתה את העולם. הראשונה הייתה האות תו. תו. היא אמרה, תברא בי את העולם. תו זה רומז לכל החוויות שעברנו בחיים. תברא דרכי את העולם, מהחוויות שעברת בחיים. התו זה חקיקה שנחקקת בתוכי, שלום עליכם. זה חקיקה שנחקקת בתוכי, שכשאני מחליט לברוא דרכה את המציאות של החיים שלי, אז זה מורכב, כי זה בעצם אומר שהחוויות שחוויתי איתם, את העולם, את החיים, הן בעצם הולכות להכתיב לי את מי שאני. אם עברתי טראומה מסוימת או כאב מסוים או הפרעה מסוימת, אז זה כרגע הולך להיות מה שהולך לשנות את החיים. נחוויתי בזוגיות מגבר, מאישה, אז אני אומר, גברים הם ככה, נשים הם ככה, ולפי זה אני בונה לעצמי את האמונה שלי בגברים ובנשים. האם התו כל כך נחקק בי והוא הולך להיות הבית שאיתו אני הולך לברוא את העולם? אמר לה הקדוש ברוך הוא, אני לא יכול לברוא בך את העולם, כי יש בך את המוות. כן. הלכה לה עוד תו. באה עוד שין. זה קצת כמו דירה להזכיר, רק בקטע של הפוך. שין. שין זה רומז לשיקול הדעת. באות שין יש ג' קווים. באות שין יש שם שלושה קווים. אברהם, יצחק ויעקב. כן. ג' קווי המחשבה זה דבר מדהים. היא אמרה, תברא בי את העולם בשיקול דעת נכון, תמיד אתה יכול לפתור את הדברים על ידי שיקול דעת נכון. זה תמיד כלי שאיתו אתה יכול לפתור את הכל. זה הסוד שאיתו אתה יכול להמשיך את הדברים. אמר לה, לא, אני לא, לא. אני לא בורא איתך את העולם. כן, תחשבו שהיה בורא את העולם בעוד שין, שראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ. כן. אמר לה, לא. בגלל שאת יותר מדי קרובה לקור. שין, קוף, רש, שקר. אלה, כן. הרי במבנה האותיות קוף רשין, הם אחת ממש קרובה לשנייה. אמר לה, תקשיבי, את יותר מדי קרובה לקוף ורש. וכששיקול הדעת הופך ונהיה קר מדי, הוא עושה את הטעויות הכי גדולות בעולם. אחד מהדברים הכי רחוקים זה כששיקול הדעת שלי הוא בלי האישיות שלי. ואז כל אבים נכונים, רק שזה לא קשור לבן אדם בכלל. כן.
עשיתי את כל הבחירות הנכונות, רק לא לי. כן, פלא גדול. זה שקר. זה יוצר שקרים. זה השקרים הכי עמוקים שיש. שקר זה לא להגיד ככה כשהיית ככה, זה גם. אבל יש שקר הרבה יותר עמוק. לחיות את החיים שהם לא קשורים אליי. והכל בגלל שיקול דעת. אבל הוא אמר לה, הקדוש ברוך הוא, אבל תדעי לך שאני מעריך אותך מאוד, כי אם את יודעת לפענח את הקור ולרפא אותו, יהפך להיות קשר. קשר אמיתי. רש, זה תמיד להיות במקום שהוא אני, רש. וקוף, זה להיות בתדמית. לישון קוף. ולכל אחד מהדברים האלה יש מקום. רק במינון זה או אחר. אחרי זה יגיע לפני הקדוש ברוך הוא הצדי, תאמרה, תברא בי את העולם, שבי נמצאים כל הצדיקים. פלא גדול. אמר לה, אני, זה בעיה לברוא איתך את העולם עם צדיקים. זה בעיה. כי זה תמיד נוטה לאיזה צד מסוים. צדי, כן. ולא מצליח בדיוק להחזיק את הדבר. אם אתה רוצה זוגיות טובה, לא כדאי לך להיאחז בדמות הצדיק. כן. וזוגיות טובה בדרך כלל דמות הצדיק גורמת לבן זוג שיהיה דמות הרשע. כן. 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 אז לפעמים אתה רוצה לפתח קשר של אהבה, אתה אומר, אתה יודע מה? אני לא צדיק ואתה לא רשע, תודה רבה. אני מוותר על, מוותר על התחפושת שלי, ואתה יכול לוותר על התחפושת שלך. פלא גדול. כל שאר העוצמות האלה הגיעו לפני הקדוש ברוך הוא, וכל אות זה עוצמה אחרת מדהימה, שלגמרי כשהיא מתעוררת אתה אומר, וואלה, החיים צריכים להיות על הבסיס של הדבר הזה. לגמרי. הגיעה עוד פה ואמרה, תקשיב, הדבר הכי חשוב בעולם זה מה אתה אוכל ומה אתה אומר. אמר לה נכון, אבל לפעמים גם לא נכון. בא עוד סמך, הדבר הכי קריטי בעולם זה להצליח לסמוך על עצמי ועל אנשים בצורה נכונה. הגיע עוד נון, נון בארמית זה דג. אמרה, הדבר הכי גדול בעולם זה לדעת לזרום. פלא גדול. הגיעו האותיות מם, למד וחף ואמרו, שליטה נכונה על החיים, להיות מלך. כן, להחזיק נכון את החיים. הגיעה האותיות ואמרה, תברא בי את העולם, אמר לה, לך יש תפקיד אחר. עוד מעט אני אגע בתפקיד שלה. וגם לאות ה' וגם לאות ו'. הגיע אות ת'. ת' זה זוגיות. תת בקת פי שתיים. ת' בשפה מסוימת זה נקרא שתיים. זוגיות. אמרה, זה הדרך שצריך לברום את העולם. הגיעה עוד חטא ואמרה, הדבר הכי חשוב בעולם זה להיות חי, חי, חי. הגיעה עוד זין ודיברה איתו על כלי חרב ומלחמה. צריך לדעת לחדד את כלי ההתמודדות שלי מול החיים. עוד ה' וו', אנחנו ניגע בהם עוד מעט. ד' וג' אמרו לקדוש ברוך הוא, תקשיב, העולם נברא על גומל דלים, ג' ד', נתינה וקבלה. כל העולם הזה הוא רק לתת ולקבל. ובסוף הקדוש ברוך הוא שמע את כל העוצמות שיש ובחר את האות ב'. למה? כי ב' זה בית. שאם אני אלמד את הבית שלי, אז אני אוכל להיות בלי הכללים האלה של מה הדבר שהכי נכון לבנות איתו את העולם. למעשה הוא ברא את העולם עם ב' וא', כמו שכתוב בראשית ברא, ב' ב',
אלוהים את א' א', כן. בראשית ברא זה ראשי תיבות ב' ב', אלוהים את זה א' א'. והאות הראשונה שאיתה הוא נתן את התורה היא האות א', אנוכי השם אלוהיך. כי שתי האותיות שאיתן בעצם עם הכוח שלנו זה א' ב', זה א' ב' של החיים שלי. ב' היא בעצם אומרת, יש פה בית לכל הכוחות שיש, רק אני צריך לבחור מהמקום הנכון, מהבית שלי. ואז בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ, הכל פתוח בפניך, אבל תמצא את הבית שלך, ושם מתחילה ההתחלה של חייך. וא' זה התפתחות ולמידה של עוד כוחות. א' היא בעצם כלולה מכל האותיות, כי ת' זה 400 א' ושין זה 300 א'. בעצם אני מתפתח בלמידה, וכשאני לומד אני מגלה איך אני מקבל את החקיקות של החוויות שלי מהחיים, ואיך אני מפעיל את השיקול דעת, ואיך אני מצליח להיות רש ואני, ואיך אני עובד עם התדמית שלי נכון, וכן הלאה עם כל שאר הדברים. האותיות האלה זה הסוד של המפגש שלי מול החיים. אני פוגש המון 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 כוחות ואני אומר, וואו, זה מדהים, זה חלק ממני, אבל זה לא הבית שלי. הבית שלי הוא בעצם מקום שהוא יכול בעצם להחזיק בתוכו ארסנל של כוחות ולדעת את מה לשלוף ומתי. בזוהר הוא מביא שגם הקדוש ברוך הוא ברא שלוש אותיות שנקראות י' וה' וו', שאיתם זה מתגלה שם השם, י' וה' וו' וה', והן נעלמות בתוך כל שאר האותיות. הרמח"ל אומר שי' וו' הם רומזות לשני דברים שאיתם אני יודע שאני בדרך הנכונה. הי' נקראת ניצוץ, ניצוץ, שזה בעצם לגלות שיש לך ניצוץ בעיניים, זה קשור לאות י'. והוו היא קשורה לוורבליות, יכולת לפתח, זה נקרא רקיע, יכולת לבאר את עצמי במילים יותר ויותר ויותר נכון. זאת מתנה מאוד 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 גדולה לראות בכל הפעולות שלנו בחיים, האם שם השם שורה שם, י' וו' נמצא שם, האם יש לך עדיין ניצוץ בעיניים, והאם אתה מצליח לפתח את לבטא את מי שאתה. היי, היא מחוברת מיוד קטנה בתוכה, וו, זה רומז לכל הפעולות שבהם בעצם אני מחבר את הניצוץ והרקיע, הניצוץ בעיניים והדרך לגלות. יש לנו בקשה גדולה, בקשת עומק גדולה, להמשיך להיות עם הניצוץ בעיניים ולאט לאט לגלות עוד קצת, עוד קצת במילים, להצליח להשאיר את המקום הסתום והנגלה, את המקום הזה שהוא יודע להיות בהרפיה, ואת המקום שגם יודע לתת לחיסרון את הרספקט שלו ואיך לגשת אליו נכון ואיך למלא אותו נכון. זה פלא גדול מאוד, זאת בקשה מאוד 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 גדולה לפגוש את החיים מהזווית שלי, מבסיס הקיום שלי, מהבית ששוכן בתוכי. כל פעם אני מגלה עוד ועוד ועוד תכונות על עצמי, שכשאני מגלה אותן תכונות של בית, אני יודע שזה תכונות שהן פשוט חלק בלתי נפרד ממני, והן נפלאות. זה נפלא שזה ככה. אני יכול לרדת על זה או לא לרדת מזה, אבל זה חלק מהאישיות שלי, באיזה קצב אני פונה, ומאיזה אנרגיה אני פונה, ומאיזה מקום אני פונה, ואני אוסף עוד ועוד מהדבר הזה, עד שהבית שלי הוא גדל, להכניס בתוכו את כל האלף בית. את כל האלף בית. אלה גדול. איזה נשמה, איזה נשמה. אספר לכם איזה מעשה נפלא, שלא נשכח. סיפרה לי אותו אשתי היקרה, שם ישמרה.
על הרבי שאני אוהב לספר עליו לאחרונה, כי אשתי מספרת לי ממנו, רק מהסיבה הזאת, אבל התחברתי אליו תוך כדי, שהוא פלא הבריאה. האמת שלא שמעתי עליו לפני שהתחלתי לספר עליו. אבל קראו לו רבי מנחם מנדל מרימינוב. פלא גדול. איך אני אוהב את השמות שלהם. אז הרבי, רבי מנחם מנדל מרימינוב, היה לו עניין עם פרנסה. הוא לא היה מתוחזק כלכלית כל כך. בלשון המעטה. ודווקא היום אני רוצה לספר בכלל לא על רבי מנחם מנדל מרימינוב, אלא על אשתו של רבי מנחם מנדל מרימינוב. אופה. כמו שהבנות שלי מתרעמות ואומרות, איך זה שכל הסיפורי חסידים זה על גברים? מה הקטע? כן. מדי פעם אנחנו דולים משהו, אבל הם צריך סיפורי חסידות. זה נראה לי מעניין, אם ילדו לכתוב את זה מעניין, כמו כל גם סיפורי חסידים זה מעניין, רק מי שכותב את זה מעניין. אז רבי מנחם מנדל מרימינוב ואשתו, זכותם תהיה מגן עלינו תמיד. אשתו, היו לה כמה פיקים במהלך החיים שבה כאילו הבריאה, כל הבריאה סובבה סביבה ושאלה אותה, מה את באמת רוצה? ומה את באמת בוחרת? והיה לה את הניסיון לבחור מתוך הבית שלה, מהמקום שבו היא נמצאת. היא התחתנה עם רבי מנחם מנדל מרימינוב, והם היו סמוכים על שולחן ההורים של אשתו. זה מין מהלך שהלך חזק אז, שבן אדם מתחתן וסמוך על שולחן ההורים של אשתו, זו תקופה. אוכל אצלהם זה, ומטבע הדברים זה יוצר קצת אנרגיות לא כל כך להיט, כי אתה גם בעצם אוכל אצל ההורים של אשתך, אתה גם ישן אצלהם, ואתה חי שם בעצם, אבל אתה לא, בעצם אתה לא, אתה כבר נשוי, גם אפילו עם ילדים, והם מתחילים להיות בעלי השגות, כן, כי הם גם מחזיקים וגם רואים אותך יום יום, אז הם גם בעלי השגות. יש ספרים כאלה שנקראים בעלי השגות, כל מיני ספרים שנכתבים על ספרים. בקיצור, אז מה שקרה זה שהם התחילו להגיד, תקשיבי, אנחנו, ההורים של אשתו היו מאוד מאוד עשירים, אמרו לה, תקשיבי, את התחתנתי בן אדם שהוא, לא נעים לנו להגיד, אבל אנחנו נגיד. קצת לא נעים לנו להגיד, אבל אנחנו התגברנו על זה. עשינו עבודה על עצמנו, ונגיד לך בכל זאת, התחתנתי בן אדם לא יוצלח. אך, איזה מילה קשוחה. רבי מנחם מנדל מרימינוב, פלא גדול, כן. מה שנקרא, כולם בחזקת סומין, עד שבא הקדוש ברוך הוא ופוקח את עיניהם. כן. אמרו לה, תקשיבי, הבן אדם הוא מעופף, יש לו עניינים, הוא לא פה, הוא לא פה, הוא לא איתנו, הוא לא על זה. אנחנו על זה, הוא לא על זה. מנסים להסביר לה את זה בכל מיני רמזים ומשלים. פעם אחת היה אחד שהוא לא היה על זה. ואז מי שהתחתנה איתו וזה הרס לה את החיים. באו ההורים שלה שהיו צדיקים טובים ורמזו לה לדבר הזה. בקיצור, בסוף אמרו לה, תקשיבי, או שאתם מתגרשים, או שאתם יוצאים מהבית שלנו, אבל אנחנו לא יכולים להחזיק כזה יציאה ביזרית כמו האיש שלך. אנחנו לא יכולים להסתדר איתו, אי אפשר להסתדר איתו, אנחנו לא מסתדרים עם הדבר הזה. מה את בוחרת? ופתאום היא רואה שהיא נמצאת בבחירה, זאת אומרת, אני בוחרת בעבר שלי או בהווה שלי, האם אני בוחרת בעצם קשר טוב עם ההורים שלי וגם עם נוחות מפורנסת וגשמית, או בחיים שאין לי מושג מה יהיה איתם, עם בן אדם שכל מה שאני יודעת זה שאני מחוברת אליו ושאני סומכת עליו לחלוטין ושאני אוהבת אותו, ברור שאני בוחרת בו.
לא חשבה פעמיים, אמרה להם להתראות אבא ואמא. ומשיכה משם הלאה. באמת הם הגיעו לפת לחם, ומדי פעם היא הייתה משתדלת איכשהו מתארגנת על איזה משהו טוב לקחת מהמטבח של ההורים שלה, אבל בסוף גם זה נסגר, ממש סגרו את הכל כדי לתת לה להיות עצמאית, כדי שתלמד לחיות עם הבחירות שלה. פלא גדול, אקט חינוכי ידוע. אז היא לאט לאט למדה להיות עם הבחירות שלה, ופשוט חיה בדלפוניות גדולה. אבל החליטה לבחור בבית שלה. איזה כיף זה שהדברים מסתדרים גם וגם. אבל לפעמים כשהם לא מסתדרים גם וגם, זה כי הבריאה, הקדוש ברוך הוא מגלה לנו דרך הבריאה, מציאות עמוקה שאומר לי, תבחר, מה הבית שלך? מה המקום שממנו אתה יוצא ואליו אתה חוזר? ואז יש לי בקשה שנקראת, תפסת מרובה לא תפסת, תפסת מועט תפסת. תחפש את האחד הזה שאיתו אתה, יהיה לך כלי להכל. והמשיך הזמן והם היו נורא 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 רעבים, ורבי מנחם מנדל פשוט היה יושב ועוסק במקומות, בלגדול מבחינה רוחנית, נפשית ובכל מיני סיבות, מה שנקרא, זה חלק מהתוצרים גם כן, שחלקם קשורים גם לתורות שהיו אצלנו בגלות. ויום אחד היא רואה שהוא כבר, היא חייבת לדאוג, היא עוד איכשהו במצב יותר חזק, אבל הוא כבר, הגוף שלו נראה לא טוב. היא אומרת, אני חייבת להתארגן על אוכל. היא הולכת למכולת והיא קונה בהקפה איזה לחמנייה, שתיים, ובאה למכולת, אומרת, תקשיבי, כבר קנית בהקפה יותר מדי זמן, אין לי איך למכור לך, את לא יכולה. טוב, הלכה. הלכה עצובה, אבל הלכה. ואז כשהיא הלכה, באה למכולת, רצה חוויה, פתאום עם לחמניות וכבינות וכל הדברים כאלה, טעימים כאלה, ואמר לה, תקשיבי, אני אעשה איתך איזה עסק. אני אביא לך כל מה שאת יכולה להחזיק בידיים שלך, את תקחי, ואת בעבור זה תתני לי את החלק שלך בעולם הבא. אאוץ'. קשוח ביותר, אבל מה קורה את זה? היא מסתכלת עליו ואומרת, עכשיו, זה לא שהיא חשבה על זה. זה גם לא שהיא חיה עם רבי מנחם מנדל מרימינוב כדי לקבל עולם הבא, אבל פתאום כשבאים אליך עם כזאת מראה קשוחה שאומרת זה או זה או זה שוב פעם, אז שוב פעם אתה צריך לבחור את הבית גם בתוך הרוחניות. מה את בוחרת? את בוחרת בחיים עם עתיד ומאוד מאוד רציני של עולם הבא? או שאת בוחרת מתוך המקום שאת נמצאת בו עכשיו? עם בן אדם שרק מה שאת יודעת עליו זה שאת סומכת עליו לגמרי ושאת אוהבת אותו. וכשאת איתו את אוהבת את עצמך. היא אומרת לו, תביא את הגבינות, תביא את הלחם. פלא גדול. אם לפני זה היא ויתרה על כל הגשמיות שהייתה לה בשביל זמן, בשביל הבחירה הרוחנית, עכשיו היא ויתרה על כל הרוחניות שלה בשביל כמה לחמניות וכמה גבינות. זה עמוק מאוד. ויכול להיות שהגבינות והלחם הזה היו יותר רוחניים מכל העולם הבא. כשהגיע לרבי מנחם מנדל, היא ראתה אותו כבר במצב כזה חצי מעולף, פרסה איזה מפה לידו, שמה שמה את הדברים שהיא קנתה במכולת, והוא הסתכל לה בעיניים, והיא הסתכלה לו בעיניים הרבה זמן, והיא ראתה שהוא מבין מה היא עשתה ושהוא מכיר לה תודה על זה. הוא רק אמר לה תודה, אבל כנראה שזה היה על זה. והיא ראתה שהוא מכיר לה תודה על זה, והיא ראתה בעיניים שלו שהוא מבין שהיא ויתרה גם על העבר שלה וגם על העתיד שלה בשביל להיות חיה בהווה מתוך הבית שלה. ובאותו רגע היא ראתה
שהיא קיבלה בחזרה את כל העולם הבא שלה, שהיא מכרה. פלא גדול. וכנראה שהיא גם תקבל בחזרה את הקשר שלה עם העבר. פלא גדול. יש לנו בקשה גדולה למצוא את הבית שלנו, כי ברגע שאני אחוז בדברים נכון, יחזרו אליי הדברים שגם עבדו ממני. זה חלק מהמסע, לא להיבהל מהבעלה ולא להתרוקן מהריק. ולדעת שהכל יגיע בעיתו ובזמנו. אמן. תודה רבה. איזה נשר בשמיים.
נשאר לי בי בסדר.